מצוק העתקים, לא כזה מרצים כמו זה, אבל זה המצוק העתקים. במישור אפשר לראות פה את המפעל עצמו שמדבר עליו, את הבריכות שלנו, ומעבר לזה כבר הירוק, והמדל כבר מדינה בשם ירדן. בסדר? נחזור למפעל ומה אנחנו עושים פה, ודיברנו על שנה שלמה, מייבשים את המים, מוכרים את החומר של קרנליט, נכון? מגיעים פה למבנים העגולים האלה שם ומערבבים את התרכובת. אתם רואים את כל המנופים והכל פה, כי עכשיו בחורף שהאידוי הוא נמוך יותר, זה הזמן שעושים את העבודות החזקה במפעל, לכן אנחנו לא יכולים להיכנס למפעל. נוסיף אותי שעבודות החזקה שוטפות, על מנת לא לעצור בקיץ, יש שיח טיפול של המפעל עובר. כן. מנסים לעשות את ההפסקות מסודרות, כי להפסיק באופן חפוז זה מאוד קשה, כי זה סותם את כל המערכות, להפעיל אותם מחדש ומסובך, אז עושים הפסקות איזונות מתוכננות, בעיקר בחורף, כי אז כמות הייצור יורדת. אז כמו שאמרתי, מגיעים, רואים את הרפסודות ומשופות, נכנסות למפעל, המפעל הראשון למעשה יש פה כמה. המפעל הראשון זה מפעל שמייצר האשלג, יש שתי שיטות, אחת נקראת כיבוש חם, מה שמייצרים בכל העולם. יש את הכיבוש הקר שמייצרים מהכל, המצאה שלנו עתידית. היתרון שלה שפשוט, כמו אתם מבינים, חם צריך לסמם את התמיסה. קר, התמיסה היא קרה בטמפרטורת החדר, מה שנקרא, ולכן אתה משקיע פחות אנרגיה, אתה חוסך לך בעלויות הייצור. אז זה שני המפעלים. יש שם הקרוב אלינו הגדול, זה דווקא מפעל גילעון. למה? יש לקוחות רוצים את זה בגודל שונה. יש רוצים את זה כאפקה, יש כי רוצים כגבירים גדולים, גבירים קטנים. הלקוח צודק, נכון? מלח גס. אותו דבר כמו מלח גס, אבל מלח גס ומלח גס זה אותו דבר כמה קיפשו אותם. תלוי, איפה אני אגיע לעלויות, מקווה שאני אענה את התשובה. טוב, השאלה היא, אנחנו ייצרנו את האשלג, מה עושים עם אשלג? אשלג זה חומר כימי בטבלה K. פוטשיום באנגלית. השימוש העיקרי שלו, למי שיתעסק קצת בגינה, בחקלאות כדשנים, ה-20-20-20, זה אשלג. כסרחן, חנקן, זה אשלג. זה השלושה דברים, המזון העיקרי שנותנים לקרקע שחסר לצמחים על מנת שיגדלו. הכי קשה להשיג זה את האשלג. הוא הכי נדיר מכולם. ולכן מחירו גבוה יותר כי קשה להשיג אותו. כמו שאמרתי, משיגים אותו בדרך כלל בימים. באגמים שהיו. כבר נסתמו ופשוט מתחת לאדמה במכרות, איפה שפעם היה אגם. אז פה יש לנו פשוט האגם שהוא עדיין חי, אנחנו משתמשים במים שלו. כמו שאמרתי, גם שימושים אחרים, בתעשיות חומרי הנפץ וכולי, אבל הכסף הגדול הוא באשלג כמחיר. עכשיו, מוכרים אותו כאבקה, ומי שלמשל עושה את זה בתמיסות. אנחנו לתוך המים אתה מערבב, יש לך כאלה שאתה מערבב אותם ואתה נותן כתמיסה. יש כאלה שמפזרים את זה בקרקע כגרגירים, אז הם מעדיפים גרגירים גדולים, כי אז זה מתפזר לאורך זמן, זה לא ישר נמס להם. וחלק לא קטן מהמקומות בעולם שקוראים את האשלג הוא יחד עם ברזל. הוא צבוע בצבע אדום. ואז שבאנו למכור את האשלג שלנו, הוא לבן, אמרו, אתם מוכרים לנו מלח במחיר של אשלג, כי זה נראה כמו מלח, שולחן. צבעתם אותו. אז מה זה? אז מה עושים? צובעים אותו באדום, ומוכרים להם אותו ככה. כי ככה הלקוח רוצה, והלקוח ב... אוקיי, צודק. תמיד צודק ממשלים. זה מפעל האשלג שהוא מקור הרווח העיקרי של מפעלי ים המלח. המפעלים, סך הכל יש עוד כמה מפעלים היום לכימיקלים במסעים מקומות, מסעים משהו כמו 10% או קצת יותר מהתוצרת העולמית של אשלג, שרובו מגיע פה מים המלח, יש להם מכרות אחרות בעולם לקונגלומט של כימיקלים לישראל. יש איזה 7 חברות בינלאומיות שמחלקות ביניהם את כל השוק העולמי של אשלג. וגם לרפואה כאילו? ודאי שמשתמש, אבל זה בקטנה, נדבר על הכסף הגדול. המפעל הירדני צמוד אלינו? המפעל הירדני הוא בצד השני, ממש בפינה איפה שהר סדום מתחיל, אתה רואה שמגג לבן, כן, כן. זה המפעל הירדני. הוא יש בריכות יותר קטנות, השלנו יותר גדולות, אבל שטח של המייצרים יותר אצלנו. יש שיתופי פעולה ביניכם? מתחת לשולחן. ברור.
באופן לא רשמי, אני לא אחראי על זה שיתופי פעולה. בשנות ה-70 היה פה בלגן והיה פה כל מיני דפידיונים והכל. ירו עליהם כזה, בסוף העבירו להם, מישהו העביר להם, עד היום לא ברור מי זה. את התוכניות איך לבנות מפעל, הם בנו מפעל ומאז יש פה שקל. שקל. אחרי שלוקחים את התמיסה והוציאו מהשלג, המפעל הבא, שרואים את הערובה שלו, השמנה, אנחנו רואים, זה המפעל כוח החדש, אזור ההנהלה וכל המשרדים והמחקר שיש פה. תראו את הברזלים הנמוך הזה, זה מפעל הברום, האלמנטרי. ברום זה אחד החומרים הכי עצבניים שיש בטבע. הוא מחזר באופן קטלני, הוא לא מסוגל, הבחור עצבני חבל על הזמן, לא מרגיע אותו שום דבר עד שהוא לא נרגע, הוא לא מפסיק. זהו בדיוק הבעיה. השתמשו בו במה שנקרא, במחטא קרקע שנקרא מטיל ברומיד, אבל אסור לשמש אותו כי הוא פוגע באוזון שהוא מגיע. היתרון שלו שהוא לא היה משאיר שום דבר בקרקע, זה כשמחטאים את הקרקע, אתה מנסה לחטות את הקרקע, נשאר לך כל מיני רעלים היום והכל, הקטע של הברום היה מתנדף, הוא נשאר. משתמשים אותו בתעשיית הרפואה, במעקבי בעירה, בכל מיני שימושים אחרים שהם כימיה והכל, אבל עיקר השימוש בברום בעולם הוא בתעשיית קידוחי הנפט. החומר שבשמים אותו בתחתית, אני לא יודע, כי זה חומר עצבני, אז תחשבו שעושים. אבל כמו שאתם יודעים, רוב מפיקות הנפט בעולם לא ביחסים כל כך טובים עם מדינת ישראל. המפעל פה מייצר 50% כמעט מהתוצרת העולמית. דרך מישהו. עכשיו תבינו, את הברום הדבר היחיד שלא מעכל זה סרוכית. הוא לא מעכל זה סרוכית. אז יש את המכלים. אתם סרוכים, עושים בפלטה, עושים בפלטה. לפני שנה ומשהו הייתה סרוכית של רכבת.